מה המצב חברים? כאן ברנס בעוד סרטון חדש, והפעם אנחנו קונים את הגאדג'ט המציק ביותר במשחק, הגאדג'ט של מיסטר פי. Oh, hell no. ואנחנו קצת עייפים, האמת. אהבתם את הכובע? אנחנו קצת עייפים האמת, כי השבוע של כל יום סרטון עומד להסתיים ואני לא מרגיש מספיק אהבה מכם. אז מי שעוד לא נתן סאב והפעיל פעמון ונתן לייק לסרטון וצפה בכל הסרטונים שהעלינו השבוע, זה הזמן חברים כדי להראות לי שאתם אוהבים את העבודה שאני עושה בשבילכם. אוקיי. זה טירוף לערוך כל כך הרבה שעות, כל כך הרבה סרטונים. אני עושה את זה רק בשבילכם, אשתי כבר רוצה להרוג אותי. כן, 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 אני לא ילדון שיכול ככה כל היום לשבת לערוך, לשבת לצלם, לשבת לערוך, לשבת לצלם. אז תראו לי קצת אהבה, שאני אראה לי אשתי, תראי, פאמי, הגענו ל-10,000 סאבים. Why are you running? Why are you running? בזכותך, בגלל שנתת לי את השבוע הזה. אז יאללה, חברים, זאת המטרה שלנו. בכל אופן, אז היום אנחנו נגיד את הגאדג'ט הכי מציק במשחק, ואני אסביר לכם גם למה. יודעים מה? בואו נבחר אותו, ונבחר אותו גם עם הסטאר פאוור הכי מציק במשחק, שזה כל שלוש שניות יותר מהר מוציא לך את הצ'וקלוק הקטן הזה שיורה בברולרים, ואז יהיו שניים כאלה כל פעם על המגרש, נעשה להם טירוף, ונתחיל. בואו נבחר. אז כמובן יש פה את הגאדג'ט הראשון שנותן 1500 חיים לצ'וקלוק הזה, אני לא יודע איך קוראים לו. והגאדג'ט השני שאותו נבחר, התקפה הבאה, תביא רובוסבל נוסף במקום, במקום, אוי, אתה מחפיץ אותי, התקפה הבאה תביא רובוסבל נוסף במקום הנחיתה שלה. שלוש כאלה בכל משחק, יופי. ונבחר כמובן את הסטאר פאוור השני, דלת מסתובבת, הרובוטים הסבלים מופיעים בשלוש שניות מהר יותר אחרי שמביסים אותם, זה טירוף, הולך להיות פה טירוף של סבלים. ובואו נעבור למשחק הראשון. אז אנחנו כבר במשחק הראשון, ברולבול כמובן, עם זה נתחיל, אבל אנחנו נשחק היום בעוד כמה מודים, כן, אופה. אתם רואים, המזוודה שלי לא קופצת, כי הלכתי על הסטאר פאוור המציק כמובן. אנחנו היום במוד של להציק ולעשות להם טירוף, אוקיי? יאללה מורטיס, שים את זה, בוא נספים עליהם פה עד שיהיה לנו את הסופר כדי שנוכל ליצור שני צ'וקלוקים. אני קורא לו צ'וקלוק, סבבה? Stop it! Get some help! אוקיי, הנה יש לנו סופר, נניח אותו פה עם הצ'וקלוק, בוא נספיל גם את הגאדג'ט. אופה, עוד צ'וקלוק, הצ'וקלוק הזה על פוקו, תראו מה עושים לו! איזה טירוף! וכבר יש לנו עוד סופר, תראו מה קורה, עוד צ'וקלוק, איך שהוא מת, אנחנו מת. זה פשוט הולך להיות טירוף, למרות שמתנו פה. כבר כיף לי. מה, גול? טוב חבר'ה, בואו ניקח את זה ברצינות. למרות הצ'וקלוקים, אנחנו ננצח את זה כמובן. יאללה, אוקיי, שמנו את הסופר ואנחנו מתחילים. נחלה ויחשי, תציק לו. מצוין, קח מורטיס, מורטיס שים את זה. מורטיס. איזה מורטיס אפור, אני לא מאמין. טוב, טוב, אנחנו צריכים להגן על זה. מורטי פייפר. כן, צ'וקלוקים. תראו מה הם עושים לו. תראו מה הם עושים לו. יופי, בוא נרחיק את הכדור. הצ'וקלוק רץ. בוא נוריד את הפוקו הזה. נזרוק פה את הסופר כזה שייצא צ'וקלוק חדש. ומילה מצחיקה כולם, אשטג צ'וקלוק. אוקיי, הגאדג'ט נכנס לנו לתוך הסופר של קארל, ככה שהצ'וקלוק ההוא מת. אבל עוד צ'וקלוק בדרך, למה? כי אנחנו בבילד המעצבן במשחק, אנחנו הולכים להטיש אותם, מה שנקרא. יאללה, מורטיס, קח את זה, שים כבר גול. נו, נו, בוא נפעיל עליהם קצת לחץ. תודה רבה, תודה רבה, הנה אחד אחד. יופי מורטיס. בוא נזרוק פה את הסופר כמובן. כן, לך אליו, לך אליו. אני אנסה להוריד הקארל הזה, הוא הכי בעיה כרגע. זה הסופר, הסטאר פאוור השני של קארל. נהיה בעייתי. טוב, נגמרו לנו הגאדג'טים.
אבל אנחנו עובדים יפה, טוב מורטיס, איזה לאג קשוח, אבל תראו מה עשינו להם, אלוהים ישמור, וזה יהיה ניצחון ראשון כמובן, תודה רבה. ואנחנו כבר במשחק הבא, כמובן דואו שואודאון, בואו ננסה, יצאנו עם אתגר, מעניין. בואו נראה אם גם בדואו שואודאון הגאדג'ט הזה מציק, ומעבר למציק האמת, אני חייב לומר, הוא גאדג'ט קטלני. הוא כל כך מפעיל לחץ על דמויות. מה אתגר עושה? הצליח? טוב, אתגר הצליח. האתגר הזה ימות, ניקח את אלה, אופ, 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 אופ. ניקח גם את זה, תודה, נו, תודה, יופי, קח את זה, אנחנו כבר עם 9 פאוור אפ, ועוד לא השתמשתי בגאדג'ט. בוא נשתמש, קח, בבקשה, בבקשה מסתרתי. עכשיו עם 9 פאוור אפס, כל צ'וקלוק כזה, הוא בכלל בלתי נסבל. למה הוא בלתי ממוצח? כן, שלי, בואי לשם, תמשיך, יופה, ביי ביי להתראות. 12 פאוור אפס, יופי, הורדנו, תראו את האולטי שלנו, תראו כמה HP. כל צ'וקלוק עם איזה 7,000 HP, 6,700 HP, לא יאומן. תראו מה הוא עושה להם, אין להם סיכון, תראו את מקס מסכן, כפרה, גמור, קרב מכריע, 14, הוא לא מצליח להוריד לי, תענו. תראו מה צ'וקלוקים עושים במפה, בואו נזרוק עוד אחד פה, כן, כן, תתגלגל עליו, תודה רבה, שתיים רצים עליו, וזה יהיה שלנו, וזה יהיה שלנו. מה? לא מאמין, הוא כמעט מת, מה הוא אמיתי? מה יש לך, אתגר? סע, סע מפה, סע. סע. יאללה, בוא, כן, בוא עליי, בבקשה, בוא עשית לך עוד סופר. כן, בוא, אופ. כן, לך אליו, צ'וקלוק. תראו, הוא עושה 900 דמג' בכל מכה, כי אני עם 15 פאוור-אפ. הורדתי לו במכה אחת, טעולתי. במשחק הבא, מה, נוותר על ג'מגרב? לא נעשה ג'מגרב, נעשה, תופסים יעלומי. עם המפה הזאת, לא אכפת לי איזה מפה, כאילו מיסטר פי עם הבילד הזה, הוא טירוף. ניקח את הגאדג'טים, מה אתה קופץ על כולן? Are you stupid or something? מה? זה נראה לך הגיוני. אוקיי, נשחרר עליו פופלוק, כן, תפעיל עליו קצת לחץ, חוק אותו אחורה. יופי, אמזי בעייתית קצת, אבל אנחנו נצליח, הכל טוב, הכל טוב. כן, בוא נתקוף כאן. נו, דיינה, תעזור לי, נשמה. כן, תודה רבה. יופי, קח איזה מורטיס. טוב, אני אקח את זה. מה אתה לוקח? אני זה שאוסף כרגע, ג'מי. מה אתה לוקח? לא נורא. נו, כן, יופי, אם. יופי. הוא נשלח עליה אחד, כן, תציף לה. יופי, תחוף אותה אחורה. אם זה הכי בעייתית, אז אנחנו... יופי, הורדתי לו את הזופר. תראו כמה צ'וקלוקים במפה. הם לא מפסיקים להגיע. תראו, זה לא יומן. אחד מת, אחד בא. חברים, זה כיף רצח, כאילו, להציג ככה לאנשים. ממליץ לכם לעשות את זה. הם כבר לא בין החיים, כמובן. אני עושה את הג'מים, אנחנו במצב מעולה. יופי, דיינה, לפחות פגעת במשהו. יופי, בוא נחזור. תראו, שני הצ'וקלוקים שלי בדרך. אל המטרה הבאה. גם כיף כאילו להשתמש הרבה בגאדג'ט הזה, זה לא גאדג'ט שאני נשאר איתו בסוף המשחק, ובוא נוריד פה את זה. מה הם? מזל של אמורטיס יש גם שתיים, וניצחנו גם את זה, עוד ניצחון חברים. ולמשחק האחרון שלנו נכנסנו למצור, מוד שאני לא הכי טוב בו, אבל מיסטר פי ממש טוב בו. בואו נראה אם הצ'וקלוקים שלנו יצליחו להשתלט גם על המפה הזאת, יפה מאוד. יפה מאוד, הרובוט הראשון יהיה שלנו, מעולה, אני רוצה שני צ'וקלוקים על הכספת, זה מה שאני רוצה, שזה לא כספת, על הרובוט השונה, על המצור, לא משנה, רובוט מצור, רמה 4, אוי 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 אתגר, לא נורא, יאללה בואו נתקוף להם את הרובוט. כן, יאללה, שים עליהם זה, יופי, תראו איזה דבר, תראו מה הוא עושה להם, תראו, הוא לא מת! הופ! פוש אחד, אני לא מאמין! טוב, נשמות! מה אני אגיד לכם, לסיכום, תשמעו, זה אחד הסרטונים שהיה להכי כיף צלם, כי זה אחד הגאדג'טים באמת הכי כיפים, הכיף להציק לאנשים איתו, זה כיף שיש לך, שכל ה...
כל המגרש בעצם בברול סטארס מלא בצ'וקלוקים האלה של מיסטר פיק, שאתה מיסטר פין, זה יהיה נגדי, הייתי אוכל תסביך והייתי אוכל סיבוב. אני ממליץ לכם מאוד מאוד על הגאדג'ט המציק הזה, גאדג'ט מציק, אז כולם צ'וקלו בתגובות ותראו לי אהבה לפני שאשתי מתגרשת ממני אחרי השבוע הזה. ומחר, מחר זה מגיע, סרט המהלכים הגדולים של ברול סטארס ישראל. אנחנו מתחילים סדרת סרטונים חדשה, אז אתם חייבים להיות שם. אוהב אתכם, להתראות.